יוסף בעל החלומות. חלומות שר המשקים ושר האופים. כתבה ריקי זקן. לפרעו שני סריסים, שר המשקים ושר האופים. את פרעו שניהם הכעיסו, ולבית האסורים את שניהם הכניסו. ובבית האסורים יושב גם יוסף בגפו, עלו עוול בכפו. לילה אחד בבית האסורים חלמו חלומות שר המשקים ושר האופים. בבוקר התעוררו ופניהם זועפים. ראה אותם יוסף שעה, סיפרו חלמנו חלום ולפותרו איש לא יכול. סיפרו שר המשקים ושר האופים ברצף את חלומם ליוסף. שר המשקים חלם על גפן פורחת ואשכולות ענבים ממנה מבשילים. שחט שר המשקים את הענבים, נתן בכוס לפרעו. ויוסף פתר את חלומו. אמר יוסף לשר המשקים, בעוד 3 ימים תשוחרר מבית האסורים. שר האופים חלם על ראשו 3 סלים, והסלים במזון מלאים, ופרעו תואם מזון רק מן הסל העליון. ויוסף פתר את חלומו. אמר יוסף לשר האופים, תתעלה על עץ בעוד 3 ימים. כעבר 3 ימים ערך פרעו משתה גדול וקרא להזמין את שר המשקים ואת שר האופים. שר המשקים שוחרר מבית האסורים ועל עץ נתלה שר האופים.